היי, אני איציק כהן, מתופף ומורה לתופים בתל אביב. אני רוצה להזמין אתכם לסדנת תופים אישית וכיפית איתי באולפן המדהים הזה בשכונת מונטיפיורי בתל אביב, ממש ליד צומת השלום. אז אם אתם מתופפים כבר לפחות חצי שנה ורוצים להגיע וליצור משהו משלכם על הסט, קטע נגינה מוקלט ומצולם בצורה מקצועית, אני מזמין אתכם להגיע. הסדנה כוללת 3 מפגשים של שעה לכל מפגש. במפגש הראשון אנחנו נבחר קטע נגינה ללא תופים ממאגר ענק באתר מקצועי ונתחיל לפתח עליו קטע תופים יצירתי משלנו. נלמד איך לחשוב, מה לנגן ומה מתאים לאותו קטע. נתחיל לבנות כיוון ממש שמעצים את השיר ומוציא אותנו לפרונט. במפגש השני אנחנו נמשיך ונתאמן על הקטע, נבנה אותו, נטפל בו עד שאנחנו מרגישים בטוחים איתו, ממש נמקסם את היכולות שלנו, את היכולות הנגינה שלנו על הסט. במפגש השלישי אנחנו נקליט ונצלם את הקטע שעבדנו עליו, שעת הקלטה ממש, עם ציוד סאונד וצילום איכותי. אז אני מזמין אתכם להיכנס לאתר לפרטים נוספים בהרשמה.